הזירה השקטה הזאת הסתירה מאחוריה את אחד הסיפורים הקשים שטופלו במרחב שרון של המשטרה באחרונה. אחרי שבועות שבהם הפרשה הייתה תחת צו איסור פרסום, היום נחשף לראשונה איך על פי החשד, אחד החוסים בבית יעל רצח את שותפו לחדר ואת אבי ואנונו, בבר, בעל המקום. זה הזוי, באתי לראות מה קורה, אומרים לי שבבר, אברהם, כבר לא יהיה איתנו. אברהם היה אב של כולם, כאילו זה צריך לא למקום, ערי אברהם, ערים של נתינה לזולת. תחילתו של האירוע הזה לפני כמעט חודש, בשניים באוגוסט. מעט אחרי השעה אחת קיבלנו דיווח במוקד המשטרה על אירוע חמור, ובסריקה שערכו השוטרים בתוך מתחם ההוסטל נמצאו שתי גופות גברים. סגרנו כרגע את הזירה ואנחנו מנסים לברר את נסיבות האירוע. החקירה העלתה שכבר שבוע לפני הקריאה רצח אלכסנדר מירזוב באמצעות מכות גרזן את שותפו לחדר. הסיבה לטענתו הייתה שהוא נוצל על ידי השותף. אחרי הרצח גלגל החשוד את גופתו של שותפו בשטיח והחביא אותה, על פי המשטרה, במשך לא פחות משבוע מתחת למיטתו. מדובר באדם בן 54 ללא עבר פלילי, אדם משכיל שלפני שנים רבות עלה ארצה, וכנראה מצבו יידרדר מבחינה, מכל הבחינות, גם מבחינה כלכלית, ולכן הוא נאלץ היה להגיע לאותו מקום, לאותו הוסטל של דרי רחוב. שבוע לאחר הרצח הראשון החליט מירזוב לרצוח גם את בעל המקום, אבי ואנונו, שוב באמצעות מכות גרזן, מפני שסבר שזה סייע לשותפו לחדר לנצל אותו. להבנתי המקצועית ולהערכתי, החשוד שאני מייצג שעומד להיות נאשם ממחר, הוא איננו כשיר לעמוד לדין, וההליכים נגדו יופסקו, וזאת כמובן מבלי שאני אכנס לחומר החקירה שאינני מכיר באופן מהותי, האם הוא קשור למעשה הרצח, לא קשור למעשה הרצח. בטענה הזאת יכריע בחודשים הקרובים בית המשפט המחוזי מרכז בלוד. לשם יוגש כבר מחר כתב אישום בפרשת הרצח הכפול.